שמעו שמיים והאזיני ארץ, בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, ישראל לא ידע, עמי לא התבונן. אוי גוי חוטא, עם כבד אבון, זרע מרעים, בנים משחיתים, יצאו את קדוש ישראל, נזורו אחור. מילים קשות, אני לא רוצה אפילו להיכנס לכל המלל, אבל רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. על מה צועק הנביא ישעיה בן אמוץ? הרי משה רבנו מוכיח בפרחים, מדבר במילים של רמז. למה ישעיה בן אמוץ מדבר במילים קשות כזו כאלה? כל אחד מאיתנו יודע שדי לחכים בברמיזה. חכם מספיק רמז כדי להוכיח אותו. אתה מסתכל עליו, נותן לו מבט, הוא מבין את עצמו, הוא חוזר בעצמו. הגמרא אומרת, די לחכים בברמיזה וטיפשה בחורמיזה. טיפש, צריך לתת לו אגרוף בפנים, הגמרא אומרת. חורמיזה, בומבה. הוא לא מבין עד שהוא מקבל פצצה. די לחכים בברמיזה. חכם רמזו לו, חכם הוא כבר הבין. הטיפש גם יקבל אגרוף, גם זה אולי יבין. תראו כמה אגרופים קיבל פרעו. לא זז, ויכבד את ליבו. תראו כמה אגרופים קיבלו אנשים במשך הדורות בהיסטוריה. לא זזו. הדור של משה רבנו זה דור דעה, היה מספיק להם רמז. הדור של ישעיה בן אמוץ רבותיי זה כבר רחוק יותר, ושם הוא היה צריך לדבר עליהם באמת, ברחל בתך הקטנה. ומה הוא צועק עליהם? ידע שור קונהו. השור מכיר את זה שקנה אותו. השור מכיר ויודע להכיר טובה לבעלים שלו, שהוא נותן לו לאכול, הוא נותן לו לשתות. אבל מישהו מעביד אותו. השור עובד חזק, עובד קשה, בחרישה. רותמים אותו, עובד קשה, בבוקר ועד ליל. ועדיין הוא מכיר טובה לבעלים שלו. והחמור אבוס בעליו. החמור מכיר את בעל הבית שלו. בעל הבית רותם אותו לעגלה, מבוקר ועד לילה. אבל הוא יודע להכיר טובה, הוא נותן לי לאכול. ישראל לא ידע? ישראל לא ידע, רבותי, עם ישראל לא יודעים מי זה השם? יש מציאות כזו שיהודי לא מכיר את אביו שבשמיים?